יום המעשים הטובים מתקרב, ובו אומרים תודה לאנשים שעסוקים בעשייה המתמשכת למען הזולת. אורל בן ה-10 ותהילה בת ה-7 בכל יום שישי מגיעים לבית החולים קפלן ומחלקים הפתעות לילדים במחלקות השונות. שלום ליוסי, אורל ותהילה חג'אג'. ערב טוב. יוסי, בוא תספר לנו איך זה התחיל. מי חשב על הרעיון המקסים הזה לחלק מתנות בבתי החולים? הקמנו את הפרויקט של אורל ותהילה. אורל ותהילה הם בני 10 ו-7. אורל נולד עם קוצר נשימה ועצמה. כמעט כל חודשיים בילינו בבית חולים. אנחנו יודעים עד כמה זה קשה להיות במקומות האלו, במיוחד בסופי שבוע. במשך 3 שנים נכנסנו, יצאנו לבתי חולים. אורל עשה גם פעמיים ניתוח קיל לשבר בגיל 4 חודשים וגיל 3. והחלטנו פשוט לאמץ את זה, ללכת בחגים בהתחלה, ללכת לעשות טוב ושמח. וביומולדת של תהילה לפני כ5 שנים וחודשיים, אבא שלי נפטר, והחלטנו לאמץ את זה באופן קבוע. כל יום שישי אורל ותהילה הולכים עם קרטון, עם הפתעות, משחקים, מחלקים הפתעות לכל הילדים. בשנים האחרונות הם עוזרים לילדים משפחות רווחה, נזקקות. מקסים, זה פשוט מקסים. אורל, בוא תספר לי, איך הילדים, איך האנשים בבתי החולים מגיבים כשהם רואים אותך ואת תהילה אחותך? הם שמחים והם משוערים שאנחנו נתנו להם את המתנות. איזה יופי. איזה סוג מתנות אתם מחלקים? תספר לנו, אורל. מכונית על שלט, אוטו צעצוע. אני אמשיך. אנחנו חלקים ספינרים. רגע, תהילה. ספינרים, חובות צביעה, משחקי קופסה, כל מה שיכול, דפי צביעה, כל מה שיכול לגרום לילד להיות שמח, במיוחד שהוא רחוק מהאווירה הרגילה של הבית, הסביבה, החברים. אנחנו לצערנו יודעים טוב מאוד מה זה המקום הזה, במיוחד סופי שבוע. ומשתדלים לעזור כמה שאפשר, כמה שאפשר להיכנס לעוד תחומים של רווחה ודברים כאלו. כן. קוראים לכל האנשים, לדעת. כן, זו יוזמה מבורכת. אז אולי באמת למי שרוצה להתחיל להתנדב, או מישהו שבאמת רוצה לתרום, אבל לא יודע מאיפה להתחיל. אולי אתה תיתן איזה עצות מניסיונך. יש לנו דף רשמי בפייסבוק, אורל ותהילה עושים שמח, הדף הרשמי. אפשר, יש שם גם את הנייד שלנו, יש שם את כל הפרטי התקשרות אלינו. אנחנו קוראים לכל האנשים להצטרף אלינו, לא רק ביום המעשים הטובים, אנחנו כמעט כל שישי שם. עבודה של 50 דקות שעושה המון המון בסך הכל פחות משעה. ואת שמחת כמעט כל שישי 40-50 ילדים. וואו, פשוט עבודת קודש. יוסי, אורל, תהילה, שרק תמשיכו ותבורכו. כל הכבוד, תודה רבה לכם. תודה, תודה ענקית.